השבוע במהדורה, שלום שלא מומש, הקשר בין המושבה כפר סבא וכפר סבא הערבית. נציגות ישראלית ראשונה בכוח השלום של האום, הקצינה מאיר השחורי. מחול מסוג אחר במרחב הציבורי. ופרשת דיר יסין, הסיפור שלא סופר. נתראה במהדורה הבאה, בערוץ 98, כל יום שלישי ב7 בערב, ושידור חוזר ביום שישי ב8 בערב. להתראות.